קדימה, קדימה, להמשיך, מצוין, עוד, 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 עוד. יפה, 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 יש פה מוביל, מקום שני, יפה, כן, בוא נראה. תמשיך, תמשיך, תמשיך. מצוין, אני לא לצד אחד, לצד שני. כן, בזהירות, בזהירות שלא יתפוצץ, קדימה, יפה. מעולה, מה קורה? יפה, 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 בוא נשמע אתכם, בוא נשמע אתכם. וואו, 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 וואו. מה קורה פה, מה קורה פה? תודה רבה. תודה רבה. יש לנו מקום ראשון מצוין, יפה. ומקום שני, אתה נשאר איתי. יפה, תן תיטף את העבוד עד הסוף, עד הסוף. תנו לו מחיאות כפיים, יפה מאוד. אתה יכול לשבת חמוד. אבל, רגע בוא תקבל, אני נותן לך את הכלב שלך חזרה.